אבל למה תמיד את מאשימה אותי? אז איפה הוא? אני יודע איפה הוא, בטח הלך לחפש לעצמו משפחה שפויה. טוב, תשים לה להם, אנחנו רוצים לחפש אותו. תרגיח אותי, אני כבר לא אשומר ראש שלך. כן, אבל אתה אח שלי, נכון? אני מבקש ממך בתור אח, אוקיי? תשים. למה את כל כך דואגת לו? לא יודעת. מזכיר לי את עצמי. יאללה, אז בואי נלך לחפש אותו. תודה. וואי, אחי, כמה חיפשנו אותך, אתה לא מאמין. כאילו, אני פאקינג, אני פצוע, כאילו, מהחיפושים. תראה, זה פה, זה כאילו... איי! אני אהיה בסדר. נשכח פה. טיילתי. היו לי מחשבות, הייתי צריך קצת... היי, זה בסדר. אני מבינה מה עובר עליך. זה בסדר עכשיו. בטוח? אם אתה צריך לדבר עם מישהו, אני כאן. אוקיי? נהיה טוב. היא תשלם על זה. אלה, אלה. צודקת. אני צריך לדבר עם מישהו. עכשיו? עכשיו, הבן אדם אומר לך עכשיו, כאילו, את עדיין לא מבינה שלכל דבר בעולם הזה יש טיימינג. נגיד, עכשיו אני אמא שלה, אז יש לילה לבן, מה לא ברור פה? כאילו, אני אמא שלה, אז יש לילה לבן. רואים טלוויזיה כל הלילה. לא אכפת לי שתצטרפו אליי, דרך אגב. לא אכפת לך? לא. לא? וואי, אני מת על דוקטור פיל הזה. הבן אדם הזה חכם, תקשיבי. תשמעי אותו פעם, אומר משפט, הוא חכם. שבתאי? שוב, ימנהל. אם לא קשה לך. קשה לי. ניקי? הייתה פה לפני רגע. באמת? איפה היא עכשיו? הלכה לאחות. תקף אותה איזה וירוס. כאן, בכיתה? כן. הוא חיכה לה מאחורי הלוח. היא ניסתה להתנגד, אבל הוא היה חזק ממנה. מרן שובי, הכישלון שלך היה כבר בשלב התחקיר. האחות עוד לא הגיעה. בגלל זה עדיין לא כאן. היא מחכה לה. אני מאוד מקווה שהיא תהיה חולה כשאני אפגוש אותה. ואני ממליץ על ניקיון יסודי של הכיתה, יש איזה וירוס, אתה יודע. עדלי, כאן בפינה. לאן אתה הולך? יש בית ספר. אני חייב. בחירה שלך, אבל ראיתי מה קורה לך שאתה נמצא לידה. אני לא הולך בגללה. בגלל שאני מרגיש שכולנו בסכנה. אוקיי. לאן אתה הולך? הולך לבית ספר. אני מרגיש שקורה שמשהו שאנחנו חייבים לחקור. בשביל זה יש את אתוס. אתוס התפטר, וגם גיא התפטר. וקטור לא רוצה, ואף אחד לא שומע. ואני לא אתחיל בכלל עם זה ששיקרת לכולם. רק למי שהיה צריך. אנחנו נמצא שומר אחר, אתה לא הולך לשום מקום. אתה לא יכול לעצור אותי לבד, עם כל הכבוד לך. אז זהו, שאני לא לבד. אתה לא כל כך חזק כמו שנדמה לך. מיכאל, איפה שמת את הסוודר האדום של... מה? איזה מתוקים, מה? נראים ממש כמו ילדים רגילים. כן, לגמרי רגילים. חוץ מהערפד החצויה, וזה שדומה ליהושע, בן של רבקה. כל הרגילים ישנים יחד. שמעו לי שיש מועדון ערפדים חדש, זה בדיוק לא מה שדמיינתי לעצמי. עכשיו, אם היה פה בן אדם קשור לכיסא הזה, זה כבר היה נראה אחרת. זאת הדרך היחידה למנוע ממנו להגיע לאלה. ערפדים קושרים ערפדים, הנביאה חוגגת עם בני אדם, כולם הולכים ביחד לבית ספר, מחבים אותי לשנה אחת וכל העולם משתגע. ליאו הגדול והמפחיד. שנשחרר אותו? אסור. ג'מון אמר לי לשמור עליו. איך שאתה רוצה. ליאו. ליאו! מה אתה עושה? מה אני עושה?
מה הוא עושה? מאז שהוא והנביאה האינפנטילית שלו, הם החליטו על ההסכמים, אנחנו הפכנו לגזע נחות, מתחבאים, שומרים על סודיות, אומרים יפה תודה על כל כמה טיפות שבני האדם מועילים בטובם לתת לנו. זה יותר משפיל מהדולבר. אז לפחות לא היינו תלויים בהם. זה היה שלי. לא, זה שלהם. תראה מה נהיה ממך. האתוס שאני מכירה הולך להשיג עכשיו דם חדש. טרי, כזה שעדיין זורם בתוך מישהו. במקום זה אתה יושב פה ומיילל כמו ילדה. אמא לא לימדה אותך שלא בוכים על דם שנשפך? לאן אתה הולך? מה אכפתך? ניגי. מה? תקשיבי רגע. אם את רואה את אמנון, אז ישר תתחיל להשתעל. מה אתה רוצה ממני? לא באת לשעת אפס. אוי, שיט, נכון, שכחתי לגמרי. זה הכל בגללך, בגללך? אני אחטוף עכשיו עוד עונש. אמרתי לאמנון שלא הרגש טוב, הלכת לאחות. פשוט חשבתי שזה יהיה אחראים מצידי להגיד לך את זה, שאם תראי את אמנון, לפחות תעשית עצמך עולה או משהו. ומה אני יודע? תודה. לא, תודה לך. אתה יודע שעזרתי לנקול פה את כל הכיתה, כי ניקית אותה לבד. מצטערת. אני מודה לך שבאת. למרות שאתה זקוק לעזרה שלי, לא יכולתי לסרב. אז מה הסיפור? אני צריך שתשמור לי על אלה. תשמע, ג'מון, אני מצטער, אבל אני ארפד מבוגר כבר. אמנם השנים לא עושות לי כלום פיזית, אבל בפנים אני כבר מסתכן. אני רחוק מלהיות שומר סף. אני יודע, אבל אני לא צריך מישהו חזק. אני צריך מישהו שאני יכול לסמוך עליו. ועליך אני יכול לסמוך בעיניים עצומות. מה עם ליאו? אהבה. אהבה יכולה לשבור לך את הלב, אה? מה אתה אומר? בסדר. אני מודה לך. דיברתי עם אמנון, אתה תהיה המורה החדש להיסטוריה. היסטוריה? היסטוריה זה אני. טוב, אני יודעת שהמקום זה קצת מלחיץ. אני ביום הראשון שלי כאן לא עזבתי לעומר את היד. הנה הלוקרים. איפה המפתח? ככה אני צריך לדבר. לא משהו דחוף. ככה, שיהיה לך זמן. אוקיי. אדם, תכיר, זה עומר. אחלה, אחלה. הוא... זה בקשר לאבא של שחר. מה, הוא חושב שאנחנו השפעה רע על הבן שלו? המנהל, יש כאן תלמיד חדש, אדם, שלא קיבל מפתח ללוקר שלו. אדם? אדם. איפה התג שלך? המפתחות ללוקרים חולקו עם התגים. אתה רוצה לספר לאיפה איבדת את המפתח שלך, או למה נעדרת מבית הספר עד היום? עוד 5 דקות אצלי במשרד. אתה אמרת שזה לא דחוף, נכון? זה יכול לחכות עד שאני אלווה אותו למשרד. אתה יודע, זה אמנון, זה כמו דייטים קברן. סליחה, זה שירותי אנשים, אתה יכול לצאת בבקשה? זה בסדר. אני חצי אישה. מה אתה רוצה? היית מאמינה ששיקרתי אותה. היא עוד הרטיבה במכנסיים. אם אתם לא יוצאים מפה עכשיו, אני צועקת. תחשיבי להציג את עצמי ואז תצעקי כמה שאת רוצה. אני אנדרה פוקס. הרבה שנים הייתי יד ימינו של אבא שלך, אמנון גרין, במסדר אדם. אני חושב שאת יודעת על מה אני מדבר. אני מופיעה על מה אתה מדבר, ואתם לא יוצאים מפה עכשיו, אני מזמינה משטרה. לוסי. אפשר לנהל שיחה ידידותית.